קרייז היא שיטה של שיעורי תנועה, אבל עיקר הדבר הוא הלימוד שבה. תלמיד עושה את השיעור ובאותו זמן הוא קשוב לחיבור בין כל מיני חלקי גופו, בינו לבין הסביבה, והשיפוט, אם זה טוב או לא, בא מתוך תחושותיו. דרך הלמידה הזאת, שפלדנקרייז קרא לה למידה אורגנית, דומה מאוד לדרך הלמידה של תינוקות, כי גם הם לומדים למשל להתגלגל, לזחול וללכת על פי תחושותיהם. הלומד בלמידה אורגנית הוא פעיל וסקרן. הוא מחבר את כל חוויית הלימוד שלו לעצמו, על כל החלקים שלו, על המחשבות שלו, על התחושות שלו. הוא מנסה כל מיני אפשרויות, והתכונות האלה הן חשובות מאוד גם בלמידה אחרת, לא רק בלמידה של פלדנקרייז, של תנועה, ובפרט גם בלמידה מתמטית. החלק הכי חשוב בלמידה מתרחש בעצם במצב של אי-ידיעה. המעבר ממצב של אי-ידיעה למצב של ידיעה. התלמידים במהלך השיעורים האלה מתרגלים לשהות יותר בנוחות, יותר ויותר בנוחות, במצב הזה של אי-ידיעה. הם לומדים לשאול שאלות ולהצביע לעצמם ולמורה על איפה הם לא יודעים, ולכוון את עצמם ולשכלל את היכולות של הלמידה שלהם. כל מי שנוכח בשיעור, גם המורה לפלדנקרייז, גם המורה למתמטיקה, גם התלמידים, במהלך כל השיעור לומדים אחד מהשני. החוויה היא חוויה לימודית של כולם. והמודעות שמתעוררת גם אצל התלמידים וגם אצל המורים, בעקבות שיעורי התנועה, עוברת באופן טבעי אל שיעורי המתמטיקה. התכונה הזו של הלמידה האורגנית, שבה אתה מחבר את הלמידה לכל חלקיך, הפיזיים, הרגשיים, המחשבתיים וגם אל הסביבה, בעצם היא תכונה חשובה בכל למידה, גם בלמידה אקדמית. ואנחנו מאמינים שלמידה שנעשית בצורה שמחוברת לכל ההוויה של התלמיד, היא למידה הרבה יותר משמעותית, והתלמיד יכול להשתמש במה שהוא לומד בצורה הזאת בהקשרים רבים, זה לא רק בשביל המבחן.